ago. I can still remember. שמי שוורץ ניל ואני סבא של דניאל. אני רופא במקצוע ואבא שלי היה רופא לפניי, וכשהוא יצא לפנסיה הוא נתן לי את השני כלים האלה כדי להשתמש במרפאה שלי. הראשון זה היה לוח שבימים האלה לא היה לוח על השעון. אז כל יום שהוא הגיע למרפאה הוא היה מכוון את התאריך לפי היום והחודש, ואז כל יום שהוא כותב מכתבים או מרשמים הוא היה צריך רק להסתכל על הלוח פה, ואז הוא יכול לדעת בדיוק התאריך של היום. הדבר שני היה הדבר הזה, שזה חתיכת שיש, ופה היה נייר מיוחד שהיה סופג את הדיו מהעט, שהוא כתב עם עט ככה, והיה קודם רטוב, ואז כדי למנוע מחיקה של הכתיבה הוא היה שם את הכלים האלה, וזה היה סופג את כל הרטיבות מהדיו, ואז נשאר המכתבים. כשהוא פרש מהעבודה הוא נתן לי את השני כלים האלה כמו ירושה.